הבסיס לחברה הוא התקשורת האנושית, לא זו שבטלוויזיה, בסלולר ובאינטרנט. התקשורת הישירה, השפה היא הבסיס, וכאשר היא משתבשת, חשוב שיהיה מי שיתקן אותה, שישקם, שיקדם. איש המקצוע הזה הוא קלינאי התקשורת, ויש את המקצוע שאיתנו היא דוקטור חנה פוטר כץ, ראש החוג לקלינאות תקשורת בקריה האקדמית אונו. דוקטור חנה פוטר כץ, מהי בעינייך המטרה של קלינאות תקשורת? קלינאות תקשורת נועדה לאפשר תקשורת אנושית בין בני אדם באמצעות שפה דבורה. התהליך הזה הוא תהליך מורכב שכולל הרבה מאוד שלבים, וקלינאי התקשורת הוא האיש שמומחה בהתפתחות של השלבים השונים, בזיהוי של תקלות בהם ובהתערבות הטיפולית במקרה שיש צורך. מהם הפרעות התקשורת הנפוצות ביותר וממה הן נגרמות? חלק מההפרעות הגורם שלהם הוא פיזיולוגי, כמו למשל בעיות שמיעה. חלק מההפרעות, המקור שלהם הוא איזשהו גורם סביבתי, כמו למשל פגיעת ראש, פציעה. איזה אישיות, איזה כישורים צריך שיהיה לו מי שמעוניין ללמוד את התואר בקלינאות תקשורת? נדרשים פה מצד אחד כישורים אקדמיים טובים, מצד שני צריך להיות לאיש פוטנציאל טיפולי, איזושהי יכולת בין אישית, רצון לעבוד עם בני אדם, לעזור לאנשים. איך בנויה תוכנית הלימודים ומה היא כוללת? התוכנית נפרסת על פני 3.5 שנים, כשהשנה הראשונה מתמקדת בקורסי מבוא. בשנה השנייה נלמדים קורסי הליבה של התחום, ובשנה השלישית והרביעית עיקר דגש הוא על ההתנסויות הקליניות. מי שרוצה להמשיך ולהתפתח בתחום ברמה אקדמית, לימודי המשך, יש אפשרות כזו? יש לימודים לתארים מתקדמים, גם בארץ וגם בחו"ל. בנוסף לזה, יש מסגרות של לימודי המשך שמאפשרות יותר התמקצעות קלינית בתחום של אוטיזם, בתחום של תקשורת תומכת חליפית, בתחום של הפרעות קריאה. מי הם חברי סגל ההוראה? איזה ניסיון הם מביאים איתם? הם אנשים שמשלבים מצוינות אקדמית והובלה בתחום העשייה הקלינית. מהן מסגרות העבודה שקלינאי התקשורת משתלבים בהן? קלינאי תקשורת עובדים בכל המסגרות של משרד הבריאות, משרד החינוך, מכוני שמיעה ודיבור, מכונים להתפתחות הילד. מהו בעינייך הכלי החשוב ביותר שאתם מעניקים לבוגרי החוג בהפרעות תקשורת? אנחנו מספקים לבוגרים שלנו ארגז כלים שהוא משלב גם ידע מדעי עדכני, ביחד עם מצוינות קלינית. אז למדנו שקלינאי התקשורת מלווים את האדם מהגיל הרך ועד גיל הזהב, תוך כדי שימוש בידע במדעי החברה, ההתנהגות והרפואה. זה מעניין, מאתגר ומתגמל, בדיוק כמו שזה נשמע.